שלום, דקה וחצי על IP Wedge. IP Wedge זה יישום המאפשר למכשיר שמריץ Data Wedge להתחבר למכשיר אחר ולהתנהג כמו סורק אלחוטי. אז מה יש לי כאן? יש לי כאן ET56 10 אינץ' ויש לי כאן TC8300. חשוב מאוד לפני שאנחנו מתחילים ששני המוצרים יהיו באותו רשת שיהיה לנו את אותו Wi-Fi. לאחר שהורדתי את ה-IP Wedge בטאבלט שלי, אפשר להיות כאן, אני קיבלתי IP. את ה-IP הזה אני מכניס לדאטה וויג' פרופייל ב-IP Output ואני רושם את ה-IP שקיבלתי. לאחר שקיבלתי IP ועכשיו אני מסונכן, פותח קובץ טקסט רגיל ואני סורק. כאן אני אכנס לטקסט בר. כל סריקה שאני עושה, כמו שאתם רואים, מתחבר לי דרך הרשת לטאבלט. זהו, אני זמין לכל שאלה אם אתם צריכים, וכל שאר הנתונים על IP Wedge ניתן לראות באתר של זברה. תודה רבה.